פרשת ואתחנן. בעצם אנחנו מתחילים פרשה חדשה בספר דברים. הפרשה בעצם חוזרת על מאורעות שהיו מהספרים הקודמים, ובעצם אלו דברי הסיכום של משה. זה בעצם המשך דברי הסיכום של משה. הפרשה בעצם מתחילה בתחנונים של משה לבורא עולם שהוא לא יכול להיכנס לארץ. לאחר מכן העברת ההנהגה ליהושע, 10 הדיברות, ערי מקלט, שמירת המצוות ומעמד הר סיני בעצם על החשיבות שלהם, גלות, ובסופו של דבר יש את פרשת שמע ישראל, ושוב פעם חזרה למצוות, או יותר נכון על איסור האלילים. ואני רוצה לקרוא לכם איזשהו משפט שמשה אומר באמצע הפרשה: כי אנוכי מת בארץ הזאת, אינני עובר את הירדן, ואתם עוברים וירשתם את הארץ הטובה הזאת. אנחנו בעצם רואים איזשהו כאב שהוא לא מורשה לעשות משהו, ובעצם הוא נאלץ להגיע למיצוי שלו בתור מנהיג, ואת הכאב העצום שלו והערכה הזאת שיש לו לארץ הזאת, לאדמה הזאת, שהוא עשה את כל הדרך ובעצם הוא לא מצליח להגיע לשם. ולכולנו יש את הדרך שלנו, וכמה פעמים יוצא שאנחנו בעצם מגיעים לאיזשהו dead end, או שמונעים מאיתנו להגיע לאיזושהי מטרה. ואם אנחנו אומרים אוקיי, זה המצב, או אנחנו מוצאים דרכים חלופיות, או אנחנו מתחננים לדרכים בתוכנו למצוא את המקומות שאנחנו כן נצליח לעשות את זה, כן נצליח לעשות את הייעוד שלנו. והארץ הזו היא יכולה להיות כמטאפורה ויכולה להיות לא, במיוחד בזמנים אלו, כמה אנחנו מעריכים את המקום, את הייעוד שלנו, את העשייה שלנו, וכמה אנחנו מוכנים בעצם להתאמץ כדי להגיע לשם. אז אני מאחלת לכולנו באמת עוד שבת של אחדות, במיוחד אחרי תשעה באב. שבת שאנחנו נהיה מאוחדים כאן, בלב, בנשמה. כל השאר בעצם אנחנו יכולים לעשות. שבת שלום יקרים.